סופר סטרייקה מצליחה לא רע מול סאמי. ואין שחקן של סטרייקה שעבד היום קשה יותר מטייגר! יש! תראה לנו איך משחקים, טייגר! אבל נראה שאפילו טוויסטינג טייגר לא יצליח להבקיע עוד שער מבעד לחומת ההגנה של סאמי. טייגר סטייל! מעולם לא ראיתי שחקן שמדייק ככה. האם יש לטוויסטינג טייגר מכשירי כיוון אופטיים בתוך המוח שלו? אני לא יודע מה הסוד של טייגר, אבל אני מקווה מאוד שהוא יביא אותו גם למשחק המתקרב באצטדיון הצף המדהים, המרשים, המופלא והמיוחד של קבוצת היידרה. האם הכנתם את הציוד? כן, אנחנו מוכנים לאורחים. לגמרי. ככה אנחנו נבטיח את הניצחון על סופר סטרייקה. סוף סוף אני כאן. הלב שלי דופק. 50,000 אוהדים צועקים. אני שומע את הנשימה שלי, המשרוקית שורקת. בכל כוחות הרוח, כל יכולת שבי, אני בליגת העל ונותן את כולי. בכל דקה שעל הלוח, אני לוחם קשוח. 1, 2 ואני סופר סטרייקה. שמחתי שלא הייתי השוער של סאם מינג היום. לא, הכל בזכות הקמע שלי. שחקן כדורגל מעולה וגם צנוע מאוד. אלמטדור יכול ללמוד הרבה מטייגר. מה? כולם יודעים כאן שאני הכי צנוע מכל הקבוצה. אחי, אל תתחיל עם הקמע הזה שוב. היי, יש לזה כוח אמיתי, נורט. מורה זן ברך את הקמע הזה לפני מאות שנים. כל זמן שהוא עליי, יהיה לי מזל טוב. היאכטה שלנו מחכה. כולכם מוכנים למסע לאצטדיון הצף של היידרה? זה כל מה שאני צריך כדי להיות מוכן. לא. מה? אני פשוט רוצה להיות מוכן. כן! יואו, אתה חזק היום, טייגר. אבל מבט אבדור נראה כמו בישה זקנבה? למה אתם מדברים מוזר, שייקס? זאת השפה הסודית שלנו מאז שהיינו ילדים. אז מה הוא אמר? שובום דבבר. סנדוויצ'ון? תודה. אפשר לקבל קצת קטשופ עם זה? בשום פנים לא, ידידי. קוראים לי ז'אק קוסטו, השף הטוב ביותר באירופה. שלא תתעסק עם היצירות שלי. נו די, אני חייב את זה, אחי. יש לי יום הולדת היום. שלא יעבוד עליך, אחי. אין לו שום יום הולדת. אוקיי, אבל עוד מעט יש לי יום הולדת, אז עדיין לא תיתן לי קטשופ? ברברי, אתה לא תקבל סנישון ממני. אתה לא ראוי. שלמות מיותרת.
סוף סוף הגענו, לא? וואו, האצטדיון הצף! תראו מה זה! אני אראה לך איך עושים את זה. תפסתי אחד חי! אבל אחי, ההחלקה שלך בכלל לא במים! לא! מצטער. האם הציוד נבדק? בדיקה ראשונית הושלמה. אנחנו מוכנים. עכשיו כשהמזל של סופר סטרייקר שוכב על קרקעי האוקיינוס, אף אחד לא יחשוד בכלום. אנחנו ביום המשחק, באצטדיון של היידרה! נראה שאובדן הקמע של טייגר לא פגע בסטרייקה בכלל. התחיל שיפוע, שלב ראשון. שלמות? אוי, מיותרת? שייקס וטוויסטינג טייגר! אוהו, זה לא הצליח להגיע! אולי דיברתי קצת מוקדם מדי. אני יודע על מה אתה חושב. תשכח מהקמע, אחי. תגיד מה שאתה רוצה. אף פעם לא ניצחתי בלעדיו. טייגר סטייל! זה לא שהיידרה משחקת טוב מהרגיל, זה שהיא פשוט משחקת טוב יותר מסופר סטרייקר. אני חושב שטוויסטינג טייגר היה שמח מאוד אילו הקמע היה בארון שלו. ולא נשאר בארון של קפטן קוק. מרגיש שאתה קצת שוקע, טוויסטינג טייגר, כן? הם לא חושדים בכלום. טוב, נתחיל שוב לטפס בטבלה, אחרי משחק הליגה מחר. 1, 2, 3, מזל טוב ספנזה! חבר'ה, תראו כמה אנשים באים לראות איך אתם מפסידים מול היידרה שוב. אופס, סליחה. היי, רק התחממנו במשחק הפתיחה שלנו, מחר לא נפסיד. אבל אתמול אני ראיתי וגם הרגשתי משהו שונה במשחק. כאילו שמה שאתה רואה הוא לא מדויק, נכון? הרגשת כאילו אתה כבר לא שחקן בליגת העל בכלל. כן, כבר אין לנו את הכוח, אחי. הכוח של הקמע, אמרתי לכם. אבל זה גרוע ממה שחשבתי, זה משפיע על כולנו. בלי הקמע נפסיד שוב. אולי, אבל הדרך היחידה לברר את זה היא להשיג את הקמע, ולראות אם המזל שלנו משתנה. אחי, בתוך המסכות שלנו יש אמצעים לתקשורת במים. בואו נמצא את הקמע ההוא. טמבל? היי, מי אמר את זה? אין סימן לקמע? לא, אחי, זה דג מוגן. זה לא דג מוגן.
כן, הוא מוגן. לא, זו המזוודה של הקמע. הקמע שלי! אני אתגנב ואקח אותו. וואו, אני ממש מתחת לאצטדיון של ההיידרה. מה קורה פה? למה כל ההבטחה הזאת? וואו! חזר הקמע? עכשיו יחזור המזל. אני לא בטוח, אחי, כדאי שנזוז מכאן, כאילו, עכשיו. היי, למה מיהרת? הבנת? הסוד הוא להיות הבוטם. אנטריקוט? אכילה בשיגור? תחשוב כמה כסף אפשר לחסוך עם כלים במסעדה. אתה בסדר בתור ראש קרוב מפותם. מעניין מה שלום שייקס עכשיו. אין ספק שהרשת ההיא לא נועדה להרחיק כרישים, אלא לשמור על משהו שיש בפנים. יש לנו דברים חשובים יותר לחשוב עליהם עכשיו, שייקסמן. חוץ מזה, קמע המזל שלנו חזר. זה מה שצריך בשביל לנצח. אני לא ממש בטוח. אני מכיר את המבט הזה. אם יש דברים בגו, בלש פרטי ספנזה כבר ירד לשורש העניין. במקרה זה, ירד לים. אני כל כך מוכן למשחק הזה. טייגר! אתה רואה שייקס, קמע המזל שלי החזיר את הדיוק שלי ושל כל הקבוצה. בזכותך. הגיע הזמן להוכיח את זה על המגרש. תזכיר לי שוב למה אני כאן? כי יש לי יום הולדת, ואף אחד לא אמור להיות לבד ביום ההולדת שלו. נראה שטייגר חזר לעצמו. כן, כרגיל, ביצוע מצוין. אתה רואה? עכשיו כשהקמע חזר, אנחנו שוב מצליחים. איזה רוטב יתאים כאן? ברנז? לא, הולנדז. כן, אני מרגיש את זה. הכוח חזר. טייגר סטייל! 5 מעלות, דרום-מזרח. הגיע הזמן לבדוק אם הדיוק של טייגר חזר. נראה טוב! לא בדיוק הדיוק שטייגר רגיל אליו. קברנה סוביניון. הם מרמים. המאמן דלאק הוא השולט בגובה של המגרש. לסופר סטרייקה אין סיכוי. הם אף פעם לא יוכלו לדייק. אנחנו הולכים לאן שאני חושב שאנחנו הולכים? לתוך לוע הארי? התרחשויות מאוד מעניינות כאן באצטדיון הצב של היידרה. גם אם טייגר הצליח למצוא את הקמע שלו. לצערי, לסופר סטרייקה אין הרבה מזל היום. אולי הקמע כועס בגלל כל התקרית של הזריקה למים. ליקווידו רוצה להבקיע, תאזנו את המגרש מיד. איזה גול! מזל שמזל, ברנדה, סופר סטרייקה פשוט מפספסת היום. בכמה סנטימטרים בכל פעם.
לאזן את המגרש עכשיו. סופר סטרייקה פשוט שוקעת, היידרה מובילה 2-0. אתה תעביר את המסר לשייקס, ואני אמצא דרך לאזן את האצטדיון. המחתרת מצדיעה לך, ראש כרוב. משהו קורה ואין לו שום קשר לקמע של טייגר. אני מסכים, שייקס. עכשיו שהקמע חזר, אני יודע שיש פה משהו בעייתי. יש משהו מתחת לפני הקרקע? מישהו מחבל לנו במשחק? מישהו חורש מזימות נגדנו? קפטן, יש לך מילות חוכמה? אנחנו ממשיכים בתוכנית המשחק שלנו ונלחמים כנגד הסיכויים גם אם אנחנו לא יודעים מה הם. 1, 2, 3, סופר סטרייקה! שלום? יש לנו כאן אורח שטוען שהיום הוא יום הולדתו. והוא רוצה לומר משהו לחברו הטוב. שמייקס! שייקס? דבל אקווה מבטא את האצטדיון. דל אקווה מטה את האצטדיון. כך שהמגרש נמצא בזווית. אתם צריכים להבין אתם צריכים להבין את זה כדי לנצח. בהצלחה, חבר. טוב עודה! כלומר, מעריץ אתכם. טוב, אני מקווה שמי שזה היה מיועד לא הבין את זה. באמת אין לי מושג על מה הוא דיבר, הבחור הזה. הוא חתיכת תכססן זממן. רקוב. דפוק. חבוב, בבקשה תשכח מהקמע. כן, המאמן דל אקווה, 7 מעלות בפינה הדרום-מערבית. קמצוץ! ככה מתאים את האצטדיון. אני רק צריך להגיע לזה. איפה תג הביטחון שלך? סופר סטרייקה נחושה לחזור למשחק! והכדור שוב אצל היידרה. האם סטרייקה תצליח להתאפס על עצמה? תגיד לי, מי אתה, איש קטן? אני לעולם לא אדבר. אני יודע מי זה. חברים, זהו השף הכי טוב. ראש כרוב, תשתמש ברישול שלך במקום שצריך אותו. זה הסוף למשחקים שלך, דל אקווה. מאוזן. האצטדיון כבר לא זז. תגיד לכולם שאנחנו יכולים להסתדר עם זה. אולי הקמע באמת הביא מזל, נכון? רק תעבירו לי את הכדור. כל מי שצופה שואל את עצמו, האם סופר סטרייקה תאכזב שוב? יש מזל להיידרה. השאלה היא אם הם יצליחו להפוך את הביצועים המביכים לניצחון! זה גול!
עשית את זה, טייגר! איזה ביצוע! כל הכבוד, טייגר! אל תשכחו את ספנזה. כן, איפה ילד יום ההולדת באמת? זה בשבילך. שלום. שייקס! ניצחנו! הכל בזכותך! עכשיו, אולי תסביר לי מה בדיוק קרה כאן? מה אני אגיד? יום הולדת מושלם! אהה!